הפגישה הזאת זו פגישה אחרת. אני רוצה שנעשה, מאחר שכ3 שבועות לא התראינו, אני רוצה לעשות סיכום מאוד קצר, על מה עברנו עד כה, ונמשיך הלאה. נתתי לכם 10 כלים לחיים ללא כעס, ונעבור עליהם בקצרה. לאלה שרשמו יכולים לעיין בזה. יש לי תקציר של 10 הכלים האלה, אני אבקש מהמשרד שיצלם את זה ותקבלו אותו בשיעור הבא. והכלי הראשון לחיים ללא כעס, זה יהיה קשה לכעוס ונוח לרצות. תעשה לעצמך את זה קשה, אל תעשה לעצמך הנחות לגבי הכעס, כי ברגע שאתה מתחיל לכעוס אתה נהיה יותר ויותר ויותר כעסן, כי זה רק הרגל מגונה. ומה אתה יכול לעשות לגבי זה? לספור עד 10, לשבת במכונית 10 דקות, לשתות כוס מים, לעבוד בסגינה, לזמזם מנגינה. תעשה מה שאתה יכול, ובעיקר פעילות פיזית. צריכים פעילות פיזית כדי להשתחרר מהכעס. אם אתה כבר כועס, עדיף שתוציא את זה, אבל כדאי בכלל לא להגיע למצב של כעס, כי הכעס מביא כל מיני מחלות, כל מיני גיהנום. הדבר השני שלמדנו זה למהר לסלוח. זה כלי מאוד חשוב, ולהרבה אנשים קשה עם זה. לסלוח זה לסגור מעגלים. כל פעם שמישהו לא סולח, הוא משאיר מעגל פתוח במוח. כל פעם שיש מעגל פתוח, זה גורם לכאב, זה גורם לתסכול, ומוריד את המערכת החיסונית, ואדם נהיה חולה. אז למהר לסלוח, חוסר מחילה מביא מחלה. כלי שלישי, אמרנו, זה כלי שבמודעות. דע לך, אתה לא נענש על זה שאתה כועס, אתה נענש על ידי הכעס. ושוב, מה העונש? מחלות. כמו שבקהלת כתוב, הסר כעס מלבך והעבר רעה מבשרך. עכשיו, למה הוא אמר הסר כעס מלבך? כי הכעס נובע מרגשות שליליים. הכעס נובע מרגשות כמו קנאה, שנאה, רגשי אשם, אכזבה, כישלון, בושה, תסכול, זה רגשות שליליים. אז הסר כעס מלבך, תוציא את הכעס מהלב, אל תעשה שימוש ברגש שלילי. הסר כעס מלבך והעבר רעה מבשרך. מה זה רעה מבשרך? מחלה. תראו איך שהכל חוזר לעניין הזה. יש לנו היום הוכחות מדעיות שהכעס מביא המון צרות והמון נזק. ואמרנו, הסר כעס מלבך, השתמשנו בביטוי כמו שנמצא בקבלה, במקום להיות למך, תהיה מלך. כי כעס בחיק כסילים ינוח. מישהו כועס הוא טיפש. מישהו עושה שימוש במוח ובלב קודם כל הוא חושב, ואחר כך הוא מרגיש, ואחר כך הוא עושה, הוא מתנהג כמו מלך. מי שהופך את הסדר הוא למך. ודוגמה כתובה הייתה לפני כשבועיים, אתם אולי נתקלתם בזה בעיתונות, מישהו צפר במכונית וקרא לחברו שירד, ומישהו אחר היה באותו בניין, הצפירה הכעיסה אותו, הוא ירד למטה, הכניס להוא אגרוף במכונית, ההוא ראה בזה הישרדות, הוציא סכין, תקע בו והוא מת. זה שכעס בגלל צפירה התנהג כמו למך, ולכן הוא כבר לא איתנו היום. אז לעשות חושבים, האם כדאי למות בעבור צפירה? לא. הכעס הוא טבעי וחיוני כשהוא קשור בהישרדות. וכאשר מישהו עושה איזושהי פעולה שקשורה בכעס, שלא קשורה בהישרדות, אם זה בגלל צפירה או בגלל מקום חנייה, הוא מתנהג כמו למך. אותו דבר קרה בנתניה. 2 אנשים רבו על מקום חנייה, אחד מת, התנהג כמו למך. אוקיי. כלי מספר 4 לחיים ללא כעס, לא לקבל את מתנת הכעס. לא לקבל את המתנה. מישהו כועס, זה בעיה שלו, להשאיר את המתנה אצלו. אנחנו בטעות לוקחים את המתנה, אנחנו כועסים, מתרכזים על טיפשותם של אחרים, לוקחים את המתנה ומביאים את זה הביתה, לבעל, לאישה, לחתול, לכלב, מצווה שאת מקבל את זה. כלי מספר 5 לחיים ללא כעס, זה לפתח הערכה עצמית גבוהה. כי מתברר שאנשים עם הערכה עצמית גבוהה נוטים לכעוס פחות. אנשים עם הערכה עצמית נמוכה נוטים לכעוס יותר. נתתי לכם 6 כלים לפתח הערכה עצמית, לקבל שאני אחד יחיד במיוחד, לפתח אהבה עצמית וקבלה עצמית. כן. תפסתי את כלי 4, רק את הכותרת. כלי 4, לא לקבל את מתנת הכעס. לא לקבל את המתנה. זוכרים את סיפור החתול וכל הדברים האלה? לא לקבל את המתנה. אוקיי. כלי מספר 5, לפתח הערכה עצמית. ומה זה הערכה עצמית?
הערכה עצמית זה היכולת להתמודד עם אתגרי החיים. היכולת להתמודד. אדם שיש לו הערכה עצמית גבוהה הוא מתמודד. אדם שיש לו הערכה עצמית נמוכה הוא מאשים. וככל שהבן אדם מאשים יותר, הוא כועס יותר. וככל שאדם מאשים יותר, זה סימן שהערכה העצמית שלו נמוכה יותר. אז לא לחפש את מי להאשים, לקחת אחריות להתמודד. איך אתה מפתח הערכה עצמית גבוהה? כלי ראשון, לקבל שאני אחד יחיד ומיוחד. כלי שני, לפתח אהבה עצמית וקבלה עצמית. כלי שלישי, לפרגן, לתת מילה טובה, לפתח את הערכה העצמית של האחרים. בזה שאני אפתח את הערכה העצמית של האחרים, בצורה עקיפה זה מפתח את הערכה העצמית שלי. זאת אומרת, זה חוק המאמצים הבלתי ישורים, חוק הכבוד. כלי מספר 4, לפתח הערכה עצמית, תן 100% מעצמך. איפה שאתה נמצא, תהיה ב-100%. אדם שנותן 100% מעצמו, לפתח את הערכה העצמית שלו. כלי מספר 5, לפתח הערכה עצמית, וההיה אמיץ בחזון שלך. אתה מאמין במשהו, תלך על זה, תעשה את זה, אל תתקפל ואל תתגמד, כי זה יפגע בערכה העצמית שלך. כלי מספר 6 להערכה עצמית וחשיבה חיובית. לפתח חשיבה חיובית. מתברר שאנשים עם הערכה עצמית גבוהה לרוב חושבים חיובית. במקום בעיה הם רואים בזה אתגר. במקום בעיה הם רואים בזה הזדמנות. במקום בעיה הם רואים בזה מצב חדש. במקום בעיה רואים בזה מצב מעניין. אז לפתח חשיבה חיובית. כדי לפתח הערכה עצמית צריך להתאמן, לא להעלות על דל שפתנו שום דבר שלילי. כמו משפטים, כן, אבל, אני אשתדל, אני אנסה, זה לא תמיד עובד, זה קשה. כל הדברים האלה משפטים שליליים, להימנע מהם. כל פעם שאדם משתמש במשפט שלילי, במונח שלילי, הוא פוגע בערכה עצמית שלו, הוא חושב בצורה שלילית, וזה נבואה שמגשימה את עצמה. ולכן הוא חושב שזה קשה, הוא צודק וזה הופך להיות לא קשה. הוא אומר שזה לא עובד, אז זה לא יעבוד לו. אז נתתי לכם 6 כלים כיצד לפתח הערכה עצמית. כלי שישי לחיים ללא כעס, ולא להתווכח. הוויכוח לא פותר כלום. הוויכוח רק פוגע בערכה עצמית של האחר. ויכוח זה וי בכוח. ברגע שאני מתווכח עם מישהו, אני אומר לו שהוא לא שווה, והוא לא יודע מה שהוא מדבר, אני פוגע בו, והוא כועס. לכן ללכת לבורר או ללכת לרב. ואם אין בורר, לשים את הטענות שלנו בפיו של איש קש בורר שאיננו פה. אז כלי מספר 6 לחיים ללא כעס, לא להתווכח. ואצלנו בחברה הישראלית מוכנים להתווכח עד הסוף המר. מוכנים אפילו לקבל התקף לב תוך כדי ויכוח. זה לא רעיון טוב. כלי מספר 7 לחיים ללא כעס, לא להאשים, לקחת אחריות. שמישהו מאשים, הוא תוקע את עצמו בעבר. שמישהו לוקח אחריות, הוא תמיד חושב קדימה, לעתיד. לוקח אחריות, זה מלשון אחרית, לעתיד, להציב מטרות, להציב אתגרים, ללכת הלאה. כלי מספר 8 לחיים ללא כעס, לא להעביר ביקורת. אין דבר כזה ביקורת בונה, אין דבר כזה ביקורת חיובית. יש ביקורת מבנים, יש ביקורת ציוד, יש ביקורת ספרים. הביקורת יש בה קור, בדבר שלילי ופוגע, ובעיקר פוגע בערכה עצמית. ובמקום ביקורת יש לתת הערכה. הערכה זה לא מילה, זה לא סמנטיקה, זה בא מלשון ערך, מלשון רוך. כשנותנים הערכה, מתייחסים למעשה בלבד, לא אל העושה. הערכה, מתחילים אותה במחמאה, מדברים על המעשה בלבד ומדברים על העתיד בלבד. אף פעם לא על העבר. כי העבר עבר, ומה לעשות עם העבר? כלי מספר 9 לחיים ללא כעס, לא לדרוש, לבקש. שאל בני ונען, שמבקשים, מקבלים, שדורשים זה מכעיס. רואים את זה בכבישים, שמבקשים, נותנים לנו להיכנס. וכלי אחרון, כלי מספר 10, לעשות שימוש בהומור. מענה רך ישיב חמה, לשון רכה תשבר גרם. אז אלה 10 כללים, מנסה את הדיברות לחיים ללא כעס. אני לא אומר שזה קל, צריך להתאמן בזה. צריך להתאמן בזה, וכמו שאדם דתי מתאמן כל יום באמונה שלו, כך כל אדם שרוצה לחיות בשקט נפשי, צריך להתאמן בכלים ובכללים האלה. יש שאלות, הערות לגבי זה? כן. אתה אומר, למשל, בתור דוגמאים מבקשים בעצם מה אתה אומר, אני אומרת, כשאני צריכה לברר, אז אתה אומר שאני כבר תפקידי. רגע, לא שמעתי, סליחה, פה מדברים, אני לא שומע, סליחה. בקול רם, כן. אתה אומר שבתור דוגמה, מישהו מבקש ממני משהו לסדר לו. אם אני אומרת לו, אני אשתדל, אז כאילו שכבר, אני כבר מחקתי, זה כבר
זה כבר משהו אחר, זה לא להשתדל, זה כבר משהו אחר. זו כבר מחויבות לתת תשובה. אפילו אם התשובה במקרה... אחר כך שלילית, כן. במקום להגיד אני אשתדל, צריך להגיד אני אעשה או אני לא עושה. או שאני אעשה אם התנאים האלה יתקיימו, אני לא אעשה אם התנאים האלה לא יתקיימו. אבל אז זה ברור. אבל אם אדם אומר רק אני אשתדל, אז לרוב לא יודעים כן, לא, לרוב זה לא. כן. באותו נושא, אני פעם שמעתי הרצאה בפייסבוק, אז אף פעם לא להגיד יהיה בסדר. אז זה אותו דבר כאילו, אלא להגיד אני אשתדל לעשות כל מה שאני רוצה. אותו דבר. אם מישהו מבקש את זה, אני אעשה את הכל להשתדל שיהיה בסדר. אבל אם אני אומרת שיהיה בסדר, וזה לא הלך לי, וזה לא יסתדר לי, באיזה צורה אני נראית? תראי, אני אומר באופן עקרוני שהכוונה היא חיובית. הכוונה שאנחנו אומרים, הווה דן כל אדם לכף זכות. שאת אומרת לי שאני אעשה את זאת, אני יוצא מתוך הנחה שאת באמת מתכוונת לעשות זאת. אבל אחר כך מאיזושהי סיבה זה לא יצא לך. אז אני מקבל את זה. עשית במיטב יכולתך ומאיזושהי סיבה קרתה תקלה ולא. אבל אם מראש את אומרת, תשתדלי בצורה כזאת אני אשתדל. את מראש מכנת עצמך לאפשרות שאת לא תעשי זאת. וזו נבואה שמגשימה את עצמה. לכן כדאי להשתמש במונחים מאוד ברורים. את זה אני עושה, את זה אני לא עושה, את זה אני אעשה אם יהיה לי שעתיים. יהיה לי רק חצי שעה, לא יודע שאני לא אעשה זאת. זאת אומרת, מדבר בצורה ברורה. אם אני מדברת בעמימות, מדברת בצורה שמשתמעת לשתי פנים לכאן ולכאן, לרוב זה לא עובד. לכן זה לא רעיון טוב להגיד לילד תשתדל, תשתדל. תגיד לו, אתה עושה או אתה לא עושה? או כמה אתה עושה? לא, אני אשתדל, אז הוא לרוב בסוף גם לא עושה כלום. אוקיי, אתה לא יכול לעשות כל הפרק? תעשה עמוד אחד, 2 עמודים. מה אתה הולך כן לעשות? שהוא עושה שיעורי בית או משהו כזה, אבל אני לא צריך להתווכח פה על מילה אחת או שניים, אני מדבר כמושג. כמושג חשיבה חיובית, ואת יודעת, וכל אחד מאיתנו יודע, מתי הוא באמת מתכוון, מתי הוא לא. אז לא לעבוד על עצמנו, לא לעבוד על אחרים. לא להשתמש, לא לעלות על דל שפתותינו איזשהו רגש שלילי, חשיבה שלילית, כי זה פוגע בערכה עצמית, אחר כך זה מביא לידי כעס. פשוט להתאמן בזה, כן. הכלל לתת ב100% מהצלחה, גם שבן אדם נמצא במצב מאוד לא סימפטי. תראי, אתן לך אולי דוגמה לא סימפטית. נגיד שמישהו מדבר אליי, וזה לא כך מעניין אותי. נגיד שהוא לא ממש אומר דברים מעניינים לכתחילה. ואם אני כבר עושה פרצופים, ואני עושה ככה, אז זה פוגע בו, אבל אם אני אומר לעצמי, זה מעניין, זה מעניין. אם אני כבר נמצא איתו, ואני אומר לעצמי זה מעניין, אז תכף שאני באמת נמצא בזה משהו מעניין. אבל אם מראש אני חושב שלילי ואני אומר, טוב, האדם הזה בחיים לא אמר דבר חכם. אני כבר מראש שופט אותו ושולל את האפשרות שייתכן שהוא כן אמר משהו. אם כבר אני נמצא מול בן אדם והוא מדבר אליי, כדאי להיות איתו ב100%. כי אם אני לא ב100% איתו, אז זה פוגע ברחת. לפעמים אני קורא ספרים, אני קורא דוחות, אני קורא סטטיסטיקה, אני קורא דברים, מחקרים, כדי לעדכן אתכם וכל זה. לפעמים קורה שאני קורא סטטיסטיקה שהיא משעממת. גם יש מחקרים שכתובים בצורה מאוד משעממת. זה דפים על גבי דפים. באתי לדברים הרבה פחות סימפטיים, כמו שמישהו נמצא נניח בבית סוהר, או שמישהו בתוך תאונה ומחכה למשל לאמבולנס. פשוט כשבן אדם נמצא במצב מאוד לא סימפטי, הוא רוצה דווקא לברוח מהמציאות. בואו נדבר על משהו אחר. אני מדבר על דברים שאדם נמצא בשליטה, אבל בואו נאמר שאפילו אדם נמצא בבית סוהר. אם אדם נמצא בבית סוהר והוא מקבל את מלוא האחריות שיושב בבית סוהר בגלל שהוא עשה מעשה, הוא משלים מזה, ואז הוא מנצל את הזמן שלו ב100%. הוא לומד שפה חדשה, הוא כותב שם ספר, הוא לומד חוקים ומשפטים, הוא מנצל את הזמן ב100%, הוא יוצא משם אדם טוב יותר. אבל אם הוא לא נותן 100% מעצמו, והוא כל הזמן מחפש את מי להאשים, למה הוא נכנס לבית הסוהר, והוא גם כל כך בבית סוהר. אז עדיף שיש שם, אם הוא כבר שם, שיש שם ב100%. ולא שב100% זה לעזוב את מה שקרה, ועכשיו להתמקד לפתח, להתכונן לאורח חיים חדש. עכשיו, בוא ניקח דוגמה שאמרת שמישהו חולה,
שמישהו מרגיש לא טוב, שיהיה באמת, והוא כבר במיטה, שיהיה ב100% במיטה, שלא יהיה גם במיטה וגם יעשה טלפונים וגם יתקשר לעבודה, אז הוא לא מחלים והוא לא מבריא והוא נחלש. איפה שאתה נמצא, אתה צריך להיות שם ב100%. במצב שאתה נמצא בו, להיות שם ב100%. אבל אפשר להגיד שם משהו, שם מצב. רגע, סליחה, כן. רציתי לשאול, חיים זה לא פשוט. איך אפשר לחיות בלי ויכוחים, בלי ויכוח? אוקיי, בסדר, שמעתי. בואי נסכים שאנחנו לא מסכימים. לא, אני מסכימה. אני שואלת, איך אפשר לעמוד? תראי, ההבדל בין ויכוח... לשתוק. לא אמרתי לשתוק. לא, אני ככה חושבת. אוקיי. לא להיכנס לוויכוח, לא אמרתי לשתוק. פשוט לא לדבר. לא. אז אני רציתי... אמרתי לא להתווכח. תראי, עם זכותו של אדם שתהיה לו דעה משלו. הדעה שלך היא כזאת והדעה שלי היא כזאת. את טוענת שאין דבר כזה חיים ללא ויכוח. אני טוען שיש דבר כזה. עכשיו יש בינינו ויכוח, נכון? עכשיו אני אומר לך, בואי נסכים שאנחנו לא מסכימים. תלוי איזה נושא. לא, אני לא מתווכח איתך. את רוצה להתווכח? תמשיכי. אוקיי? בוא נתווכח על סינית. אוקיי? את רוצה להתווכח איתי על סינית? בבקשה. עכשיו, איך אומרים 100 אריות מתים בסינית, יודעת? לא. עכשיו, איך את יכולה להתווכח על משהו שאת לא יודעת? יפה. אז את עכשיו את אומרת לי, אני מוכנה להתווכח רק על מה שאני יודעת. על מה שאת לא יודעת, לא מוכנה להתווכח. אוקיי. עכשיו, מה שאני חושבת שאני יודעת, וייתכן שיש משהו שאת עדיין לא יודעת. מה? אז את לא מתווכחת. עדיף להקשיב, כי אולי תלמדי משהו חדש. עכשיו, בזה שאת מתווכחת, את רק כופה את דעתך על מישהו אחר. בוויכוח, מה באמת קורה בוויכוח? מה שאת מדברת, יש דיון, יש דו-שיח, יש החלפת דעות, יש החלפת רעיונות. זה לא ויכוח. מתי זה ויכוח? שלאחד או לשני הצדדים חשוב להיות צודק. עכשיו, אם לי חשוב להיות צודק, אני חייב לפגוע ברכה העצמית שלך. המסר מבעד למילים שעובר בין שני אנשים מתווכחים, זה כאילו שאחד אומר לשני, אתה טומטום, אתה אהבל, אתה לא יודע מה שאתה מדבר, אתה לא יודע. עכשיו, אף אחד לא רוצה לפגוע ברכה העצמית שלו, לכן הוא לא מפסיק להתווכח. לכן לא יוצא מזה כלום. נכון. בבקשה, כן. אין ספק שהתנהגות על פי התיאור שלך הוא עניין של נימוסים. בין השאר, כן. זה קיים אצל כל אחד. לא. ולכן אתה נקלע למין סיטואציות. אבל בגלל שלמישהו אחר אין נימוסים טובים, אוקיי, מאחר שלמישהו אחר אין נימוסים טובים, זה סימן שגם את צריכה להיכנס לזה? אוקיי. אז יש אנשים שיש להם, עכשיו יש אנשים שבאים ללמוד, ויש כאלה שמפתחים מערכת נימוסים, מתנהגים אחרת. למשל, את יכולה לומר, קחי למשל את כבישי ישראל. עכשיו יש המון חוסר נימוס, חוסר כבוד, אבל אפשר גם לנהוג אחרת. אני בכבישי ישראל, אני מתאמן, לא אומר שאני ב100% תמיד מצליח, אבל מאחר שאני יודע שיש חוסר נימוס בכביש, אני יודע שמישהו עלול לחתוך אותי, אני מסתכל במראה, אני מביא בחשבון שאחרים מתנהגים בחוסר נימוס, אני מתנהג בנימוס, ויחד עם זה אני מביא בחשבון שיש פקקים, אני יוצא קודם, אני מאפשר לעצמי את האפשרות שיהיו תקלות בדרך, ולמרות שאני חי באותה מדינה שרוב האנשים חיים, אני בכבישים כועס פחות מה שרוב האנשים כועסים. אז זה שאחרים הם חסרי נימוס עדיין לא מעודד אותך ולא נותן לך את הרשות להיות גם כן חסרת נימוס. אז יכולה להתאמן בזה. באופן פסיכולוגי בעצם אתה לומד את הנימוס. בין השאר, כן, לומדים פה נימוסים נכונים, נכון. הבעיה היא שאנחנו מזדקנים מהר מדי ונהיים חכמים מאוחר מדי. עוד הערות או שאלות? טוב, אנחנו אחר כך בשיעור האחרון,
עכשיו, מה שאמרתי לכם, נתתי לכם תקציר ב10 דקות, נתתי לכם תקציר של מה שלמדנו ב8 מפגשים, או 7 מפגשים, היום זה כבר נשמע יותר הגיוני. כששומעים את זה פעם ראשונה, אפילו עכשיו זה קצת יש קושי עם זה, אבל כבר מקבלים את זה יותר בקלות. אז ככה זה לימוד, הלימודים, כמו שנאמר, תורה בייסורים נקנית. אחרי שעוברים את זה ומשלמים את הרבי גלט וזה, אז בסוף מקבלים את זה. אז מוטב מאוחר מאשר בכלל לא. למדנו כמה חוקים נפשיים. למשל, למדנו על חוק ההשתקפות. שהעולם החיצוני שלנו הוא רק השתקפות של העולם הפנימי, תוכו כברו, או הפוסל במומו פוסל. למדנו חוק נפשי אחר שקוראים לו חוק המאמצים הבלתי ישירים. מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. למדנו על חוק השליטה. ככל שאתה יותר בשליטה, הרגשתך טובה יותר. כשמישהו אחר שולט בך, ומישהו אומר לך, תבוא, תלך, תעשה, אתה מרגיש פחות טוב. זאת אומרת, מתי אדם מרגיש טוב? שהוא מרגיש טוב, שהוא מרגיש שהוא שולט בחיים שלו. ודיברנו, בנושא של זוגיות, דיברנו למה יש בעיות בזוגיות, שבני הזוג עוברים על החוק הזה, שהגברים לא יודעים מה הנשים צריכות, והנשים לא יודעות מה הגברים צריכים. עכשיו, האם הספקנו לדבר בשיעור הקודם על תקשורת אפקטיבית? נתתי לכם דיבר. אוקיי. אז זה ההמשך של זה, והיום אנחנו נדבר איך לתקשר נכון, לא לפגוע, בעיקר מדבר פה על בני זוג או על ילדים, אבל זה נכון לי כמעט בכל סוג של תקשורת. זו שיטת תקשורת ישנה חדשה, שקוראים לה באנגלית emotional word picture, emotional word picture, בעברית זה תמונה מילולית רגשית, ובמילה אחת משל. אתן לכם דוגמה. אם נתן הנביא היה בא לדוד המלך והיה אומר לו, למה לקחת את בת שבע? אתה יודע שיש את איש והיא אסורה לך. דוד המלך היה אומר לו, מי אתה שתגיד לי מה לעשות? אני המלך ואני אעשה מה שבא לי. ואם לי יהיה טוב, לעם הזה יהיה טוב, ואתה תתחפף מפה. אבל נתן הנביא ידע שהוא לא יכול לבוא בתקשורת ישירה. הוא בא בתקשורת בלתי ישירה. הוא הביא לו תמונה מילולית רגשית משל. הוא אמר, לאיש עני כבשה אחת הייתה לו, בחיקו שכבה, מפיתוח לה, מכוסו שתתה, כבת הייתה לו. ויום אחד הזמין האיש העשיר את האיש העני לארוחת ערב, וציווה לשחוט את הכבשה היחידה שהייתה לעני. דוד המלך אמר, מי זה הבן בליעל הזה? פי 40 שישולם לו. נתן הנביא אמר לו, זה אתה. טרח, זה פגע לו בלב. למה נתן הנביא בא עם סיפור של כבשה? כי דוד המלך היה רועה צאן. זאת אומרת, כדי לתקשר נכון עם מישהו אחר, אנחנו צריכים להביא סיפור מעולם החוויות של האחר. ומה שקורה בימינו, כשיש קצר בתקשורת, שלרוב כל אחד מביא חוויות, מביא סיפור מעולם החוויות שלו, שהוא לא כל כך מובן לצד השני, ולרוב זה מה שקורה בין גברים ונשים. כשהגבר מביא סיפור מהצד שלו, האישה בכלל לא מבינה למה הוא מתכוון. כשהאישה מביאה סיפור מהצד שלה, מעולם החוויות שלה, הוא לא מבין. כי הם שניהם כמו יצורים מכוכבי לכת שונים. אתן לכם כמה דוגמאות. אבל לפני כן, אתן לכם אולי דוגמה אישית שלי, השתמשתי בזה פעם עם הבן שלי, אני רואה לכם שזה גם עובד עם ילדים. הבן הקטן שלי, גיא, אז הוא היה בערך בן 11, לפני כ9 שנים, אז חיינו בארצות הברית. יום אחד חזרתי הביתה מנסיעת עסקים, ולא הייתי איזה שבוע או 10 ימים בבית, ואיך שהוא רואה אותי בא, הוא הולך. בוא הנה גיא, לאן אתה הולך? אתה הלכת, אני הולך. הולך לחבר שלו וזה, בוא אני אבא שלך, תבוא לפה. לא, אתה הלכת, אני הולך. הוא יעניש אותי שאני הלכתי. וכל מה שאמרתי לו זה לא עבד. הוא צודק
בדרכו הוא, ואני צודק במחשבתי אני. אז החלטתי לעשות שימוש בשיטה הזאת. אני ידעתי שזה עובד עם מבוגרים, לא הייתי בטוח שזה עובד עם ילדים. אז יום אחד אחרי שלקחתי אותו לארוחת בוקר, זה היה במקדונלדס בארצות הברית, הילדים אוהבים ג'אנק פוד, יש להם מה שנקרא אג מגמפן, זה כזה ארוחת בוקר, אני לא יודע אם יש את זה בישראל, בארצות הברית יש את זה מין ביצה מקושקשת עם איזה לחמנייה, וארוחת בוקר שילדים אוהבים אותה. בקיצור, אחרי שהוא סיים לאכול, אני אומר לו, גיא, תאר לך שאתה שחקן מצטיין בנבחרת הכדורסל של בית הספר שלך. באותה תקופה הוא התחיל לשחק כדורסל. ידעתי שהכדורסל חשוב לו. בארצות הברית, הספורט בבתי ספר, יש לזה ערך רב. אז הוא דיבר הרבה על הכדורסל. היינו יושבים ביחד ומתבוננים בלייקרס, וקרים אבדול ג'אבר באותה תקופה, היה אחד כזה גבוה, גם ביקר בארץ. בקיצור, אני מתאר לך שאתה שחקן כדורסל מצטיין, ציר מרכזי, קלעי טוב, ויום אחד נפגעת בכתף, והרופא אסר עליך לשחק שבועיים. ושבועיים נעדרת מהמשחקים, ואחר כך קיבלת פתק מהרופא שאתה כבר יכול לשוב למשחק, ואתה בא למשחק הכי חשוב של השנה. הבית ספר שלך משחק נגד בית ספר מתחרה, משחק הכי חשוב, והקבוצה שלך מפסידה, ואתה בא למאמן, אתה אומר לו, קואץ', הנה הפתק, הנה, והוא אומר לך, שב בצד. ואתה יושב בצד, ואתה מת לשחק, והקבוצה שלך מפסידה, זה בוער בתוכך, ואתה אומר לו, קואץ', הנה הפתק, והוא אומר לך, שב. ככה אני אמרתי, חזרתי את זה כמה פעמים, אחר כך רציתי לוודא שהוא באמת יודע את ההרגשה, אז אמרתי לו, שאלתי אותו, תגיד לי, איך ההרגשה לשבת על הספסל? איזה בסה, איזה נח זה, אני מת לשחק, והוא מושיב אותי, וזה בוער בעצמותי, אני רוצה לצאת למגרש ולתת את מיטבי. אמרתי, אתה יודע, גיא, כל פעם שאתה מתעלם ממני, אני מרגיש כאילו אתה מושיב אותי לספסל. אני רוצה להצטרף למשפחה, אני רוצה לבוא לשחק, להיות חלק מהמשפחה, ואתה מושיב אותי לספסל. הוא אומר לי, מה? ככה אתה מרגיש? בדיוק ככה אני מרגיש. את זה הוא תפס, כי הבאתי לו סיפור מעולם החוויות שלו. אמרתי לעצמי, טוב, הוא ילד, הוא ישכח. כעבור חודש או חודשיים שעמדתי לצאת שוב לנסיעה, הוא אומר לי, תחזור, אני אתעלם ממך. הבנתי שהוא תפס. זאת אומרת, כדי לתקשר נכון, כדי להעביר איזשהו מסר, אנחנו צריכים לבוא עם סיפור מעולם החוויות של האחר. לרוב אנשים עושים טעות. שמתקשרים, הם אומרים מה שבא להם לומר, ומטילים את האחריות של ההבנה על האחר. האחריות היא עליי. אם אני רוצה שמישהו יבין את מה שאני רוצה לומר, בדיוק כפי שאני רוצה לומר את זה, אני צריך לוודא שאמרתי את זה בצורה שהוא יכול להבין אותה, ואולי לוודא שהוא אכן הבין אותה כפי שאני התכוונתי. ואנחנו אומרים דברים, וזהו, אמרנו. ואם הוא מבין או לא הבין, איך שהוא הבין, זה בעיה שלו. אנחנו כועסים למה הוא לא הבין. אתן לכם דוגמה אחרת. הייתי בהרצאה בחוג בית, אני מפעם לפעם נותן הרצאות בחוגי בית, במוצאי שבתות, לפעמים בימי שישי, וקבוצות של אנשים שמתארגנות לשמוע הרצאה. הייתה קבוצה של זוגות בכפר סבא, חבר'ה טובים, רובם בעלי צווארון לבן, אקדמאים, ואחרי שנתתי להם את ההרצאה על ההבדלים בין גברים ונשים, ומה הגבר רוצה, מה האישה רוצה, ועל זוגיות, שאלתי אותם אם הסברתי את השיטה הזאת של תקשורת אפקטיבית, שאלתי אותם למי יש בעיה בזוגיות שרוצה להעלות את זה פה בקבוצה ונטפל בזה. אז אישה אחת הרימה את היד ואמרה, תראה, בעלי הוא מנכ"ל של חברה למחשבים, נסע לשבועיים נסיעת עסקים לאירופה וחזר, ובכניסה לבית, לפני שהוא נכנס הביתה, הכניס אצבע לאחד העציצים, והתברר לו שהעציץ יבש. והוא התנפל עליי, מה זה פה שבועיים? לא השקיע את העציצים בבית, הייתי פה שבועיים בבית. והרכשתי כל כך מושפלת וכל כך עלובה, דבר ראשון, במקום לחבק אותי, במקום לצק, התגעגעתי אלייך, דבר ראשון, צועק עליי על העציצים, ובעלה קם, היה בדיוק מולה, הם ישבו כל אחד בנפרד. בעלה קם, רגע, תעצרי רגע. תגידי למנחה, את האמת, היה יבש או לא היה יבש? אז היא ענתה, היה יבש. זאת אומרת, אני צודק. כך
ככה מתיישב, יעני, צודק, הוא בסדר. אמרתי לו, רגע, את רוצה עכשיו להתווכח? אני מספר לך סיפור ואת תחליטי מה את רוצה להחליט, אוקיי? אוקיי? אמרתי לו, בוא אני אתרגם לך מעברית לעברית בשפת מחשבים מה אמרת לה. הוא איש מנכ"ל לחברה למחשבים. אתה אמרת לה שהציץ הזה יותר חשוב לך ממנה, והיא אומרת, איך אתה צודק, כל כך ביטאת את זה נכון, כל כך הרגשתי מושפט ולא יכולתי להגיד לו את זה. מה שהייתי אומרת, הוא היה צועק עליי עוד יותר, והיה מעליב אותי עוד יותר. אז אמרתי לה, אוקיי, תביא לו סיפור, תמונה מילולית רגשית, משל, שהוא יבין. איך את הרגשת? חשבה רגע, ניגשה לשולחן והיה שם פירור ללחמניה, חתיכת לחם מהכיבודים שהיו שם. ניגשה לשולחן והעיפה את הפירור לרצפה ואמרה לו, אתה יודע, אני מרגישה כמו פירור שמעיפים אותו מהשולחן, ככה אני מרגישה שאתה מתייחס אליי. הוא לא מגיב, הוא ככה מסתכל, פנים מאובנות, ואני שואל אותו, תגיד, זה עשה לך משהו? הוא אומר לי, לא. שואל אותו, למה? הוא אומר, אני לא יודע איך מרגיש פירור. אמרתי לה, טוב, הסיפור הזה לא טוב, תביא סיפור אחר. לא תמיד זה עובד במכה ראשונה, צריך להתאמן בזה. אז היא חשבה לרגע והביאה את הסיפור הזה. בעלה אהב לאכול, והייתה תקופה שהוא היה אוכל ארוחות עסקיות בחוץ, גם ארוחת בוקר, גם ארוחת צהריים, גם ארוחת ערב, והיה נפגש עם אנשי עסקים. מה? הוא גם נראה טוב. והוא הבין באוכל והוא אהב לאכול. אז היא נתנה לו סיפור, אני כבר לא זוכרת, נתאר לכם את זה בקצרה, היא תיארה את זה בהרבה יותר עריכות, עם הרבה יותר תיאורים עסיסיים, והיא ידעה איך להפעיל לו את המיצים. היא אומרת לו, תאר לך שאתה הולך לארוחת בוקר ואכלת ערימה של פנקייק, ונשאר לך איזה פנקייק אחד בצלחת, ואתה חושב עליי ואתה מזמין מהמלצר או מלצרית דוגי בג, שקית כזאת, ואתה חושב ושם את הפנקייק בשקית. אחר כך אתה אוכל ארוחת צהריים עם סטייק, עם טיבון כזה, עם סוס כזה וכל מיני תיארה. נשאר לך חתיכת סטייק, ואתה חושב עליי ואתה שם את זה בשקית. בארוחת ערב אתה אוכל דג עם אספרגוס, עם הולנדי סוס, כל מיני תיארה את זה בכל מיני... יותר לך נשארו לך כמה אספרגוסים ואתה שם את זה בשקית. ואתה בא אליי הביתה, אתה חוזר הביתה בשעת לילה מאוחרת, אחרי שכל היום לא ראיתי אותך, ואתה אומר, טרם! מביא את השקית הזאת, והדברים נוזלים משם, מגעילים וכל זה, גוי כזה. והיא ממש תראה את זה בצורה יפה, ראיתי אותו שהוא מתקרבל בתוך עצמו, והוא השתתק. ואז הבנתי שזה עשה משהו ולא הגבתי. והמשכתי את וזהו, הסברתי את הסיפור. כעבור איזה 20 דקות, הוא קם וביקש רשות הדיבור. הוא אמר, אני רוצה לומר לך משהו, יקירתי. תדעי לה שיותר חשובה לי מהעצים בכניסה לבית. יותר חשובה לי מהטלוויזיה והכדורגל בטלוויזיה. נתן נאום הגבר. מה שאתה לומר, זה פגע בו. את זה הוא הבין, פתאום הוא הבין כמה מושפלת היא מרגישה. כי הביאה לו סיפור שיכול היה להתייחס לזה יותר טוב. כי הוא אהב אוכל, ודאי איזה דבר מגעיל זה שמקבלים אוכל בצורה כזאת. אז לא תמיד זה עובד במכה ראשונה, צריך להתאמן כמו כל דבר אחר, צריך להתאמן בסיפורים, אבל לבוא מתוך העולם החוויות, לבוא מתוך סיפור מעולם החוויות של האחר. באותה קבוצה היה שם מורה להתעמלות שהרוויח פחות כסף מאשתו. והוא סיפר שכל פעם שהיה בא הביתה, אשתו הייתה מתנפלת עליו. למה אתה לא מתקן את זה, ולמה אתה לא מתקן את זה, ולמה אתה אומר, רגע, רק עכשיו הגעתי, רגע, תני לי רגע לשתות משהו, לאכול משהו. הוא אומרת לו, מה אתה רוצה? גם לי היה קשה, גם אני עבדתי בחוץ כל היום, גם אני עכשיו עובדת פה, ואני צריכה לעשות, בסדר, אבל אני... הוא אומר, שנים היא כל הזמן משפילה אותי, ואני לא יכול להסביר לה, היא צודקת. היא מבחינתה צודקת.
כי היא עובדת בחוץ, והיא גם עובדת בבית, איזה טענה שאני מעלה, זה לא עובד. כי אני כבר מלכתחילה נמצא בעמדת נחיתות אצלה. אז אמרתי לו, תן לה סיפור, משל, מעולם החוויות שלה, שהיא תבין איך אתה מרגיש. הוא חשב רגע, ובא עם הסיפור הזה, שוב, אני לא זוכר אותו במלואו, אני אספר אותו בקצרה, אבל את הפרינציפ אתם תבינו. הוא הביא סיפור על הסבא שלה, כי הוא ידע שהיא מחוברת רגשית, הייתה מחוברת רגשית אל הסבא. זאת אומרת, שהמשל יהיה אפקטיבי, שהסיפור יהיה אפקטיבי, הוא צריך להיות משהו שמעורר רגשות, משהו שקשור ברגשות, משהו שקשור בטבע, או במישהו שקרובים אליו, או משהו שרגשית אפשר להתחבר אליו. אז הוא אמר, את זוכרת, לסבא שלך היה כלב קטן בשם פאפי, והכלב הזה מצא יום אחד פרצה בגדר ונעלם, וכל היום סבא אומר, איפה פאפי, איפה פאפי, וכל היום חיפש ודאג ואומר, מה עושים לו עכשיו, הוא כזה קטן, בטח התנפלו עליו כלבים גדולים בעיר הגדולה וכל. ובאמת יום שלם פאפי התברבר מחוץ לבית, התנגלו לו כלבים, ובשעת לילה מאוחרת עייף ורעב וחבול ומרוט מצא את הפרצה בגדר ובא לדלת ועם כף רגלו גרד את הדלת, והסבא פותח את הדלת וראה שם את פאפי, לקח את זרת, חתיכת מקל שהייתה לו שם, מרביט, איפה היית? עוד פעם תברח נרביט לך, עוד פעם תברח נרביט לך, ועוד פעם נרביט לך, והוא אומר, כל פעם שאני בא הביתה יש הרגשה שאת צועקת עליי, למה אתה מתקן את זה, ולמה אתה מתקן את זה, ולמה אתה מתקן את זה, אני מרגיש כמו כלב קטן מושפל. זה פגע בה, התחילה לבכות. היה לי קשה לעצור אותה, זה 10 דקות בכתה, וזה היא תפסה. זאת אומרת, את זה פתאום היא הבינה איך הוא מרגיש. מרגיש כמו כלב קטן ומושפל. זאת אומרת, עוד הפעם, זה לא תמיד עובד בכל סיפור, צריכים למצוא את המשהו הזה, שאצל האחר זה מעורר בו איזשהו רגש, ואז מבינים. זו שיטת תקשורת אפקטיבית, זו שיטת תקשורת טובה. ולא רק לדבר, להגיד, אני את שלי אמרתי וזה בעיה שלו, אם הוא הבין או לא הבין, זה בעיה שלו. זה האחריות שלנו, כדי שהשני יבין את מה שאנחנו רוצים לומר לו. וזה עלול לפתור בעיות של שנים. הבחורצ'יק הזה, המורה להתעמלות, שנים סחב איתו את ההרגשה הזאת שמרגיש מושפל, והוא היה עוד יותר מתוסכל, כי הוא ידע שהיא לא מבינה אותו. שהיא לא מבינה מה הוא מרגיש. ואפילו זה עוד יותר קשה וזה יותר מכעיס. וסוחבים בבטן כעס שנים. אז ברגע שמוציאים את זה ומספרים את זה בצורה נכונה, אז זה כבר יש הקלה. עכשיו לפחות היא יודעת, עכשיו היא פחות מבינה אותי. ומאוד קשה לגבר לומר לאישה, את פוגעת בי, תעשי אותי ראוי, תעשי אותי גבר, תני לי להרגיש גבר, כי זה לא גברי לומר את זה. זה דבר שהכי חשוב לגבר, הוא לא יכול לומר לה. והמון פעמים נשים שהן טובות בתקשורת, הן אומרות, בוא נדבר על זה. הוא לא יכול לדבר. הוא לא יכול לדבר, כי את הדבר שהכי חשוב לו, הוא לא יכול לומר לה. והנשים לא מבינות את זה. בואו רק שיפתח את הפה ויגיד. ומה שקורה לגבר זה בדיוק ההפך. שהוא נפגע, שהוא מרגיש לא ראוי, הוא משתתק, הוא מסתגר במערה. כמו שג'ון גריי, הפסיכיאטר כתב ספר הגברים מן המאדים, אנשים מנוגה, גבר שנפגע, הוא מסתגר בתוך עצמו, כאילו מסתגר בתוך המערה. אוקיי, אז זו השיטת תקשורת שכדאי להתאמן בה, וזה עובד. זה עובד בצורה טובה מאוד. יש מי שרוצה להעיר משהו, לשאול משהו? כן. רגע, סליחה, הוא הרים את היד, רק שנייה. נכון. כי מה שישר בעיניי, זה לא תמיד ישר בעיניך. נתתי לך 2 דוגמאות, נתתי לך 3 דוגמאות, שכביכול נורמות והם לא עבדו. הנורמה המקובלת היא שאבא בא הביתה מנסיעה שהבן יקבל אותו במאור פנים. זה נורמה, נכון? וזה הנורמה בצד שלי כאבא. אבל הנורמה של הילד היא שונה. הוא במוחו מבין את זה אחרת. מה? כן, הוא צודק, אבא בכלל לא היה צריך לנסוע, מה פתאום אבא שלי נסע? אז עכשיו, הוא צודק ואני צודק.
איך מקשרים על זה? דוגמה אחרת, הבעל עם העציץ, הנורמה מבחינתו שהעציצים צריכות להיות מושקים. והוא לא מבין שהוא פוגע בהערכה עצמית, הוא פוגע באשתו, שהוא צועק עליו ומעליב אותה בגלל שהעציץ לא מושקה. עכשיו אתה אומר יש נורמות, הוא מבחינתו בנורמה שלא צודק, והיא מבחינתה בנורמה שלה צודקת, כי לא מתייחסים כך לאישה. עד איפה היושר ואיפה הכנות, שכל אחד רואה, כל אחד צודק. נאמר צדיק באמונתו יחיה, כל אחד יש לו אמונה אחרת. כן. גם בלי גם פועלת לא. כן, אבל פה אנחנו לא מדברים על גבר ואישה, הייתה לך דוגמה גם של שני גברים, גבר, אבא ובן או משהו כזה. אתן לכם דוגמה אחרונה אולי בנושא הזה, שסיפר לי את זה בדיעבד שעשה את זה, עובד בחברה, נתתי את ההרצאה הזאת כיועץ ארגוני בחברה מסוימת שהיה שם בעיה ארגונית, ולימים נפגשתי בעובד הזה, למעשה הוא היה מנהל מחלקה, והצניחו לתוך החברה הזאת קצין בכיר מהצבא. הייתה תקופה שעוד היו עושים את זה, והיום כבר פחות. והקצין הבכיר ניגש אל מנהל מחלקה הזאת ואמר לו, תשמע, אני לא כך מתמצא במה שקורה פה עדיין, בוא תעזור לי, תשתף איתי פעולה ואני אקדם אותך, אז תעזור לי ואני אעזור לך, והבטיח לו הבטחות עד השמיים עם הגבול. ואכן המנהל מחלקה הזאת תרם מעונו, מכוחו, ממרצו, נשאר שם שעות נוספות, עבד ימים כלילות לעזור לקצין הבכיר שלא כך התמצא בחברה הזאת. לימים, כאשר התפנתה משרה בכירה יותר, שהקצין הבכיר היה יכול למנות את המנהל מחלקה לתפקיד בכיר יותר, הוא הביא מישהו מבחוץ. והוא מאוד נעלב. וכשהוא בא לקצין הבכיר ואמר לו את זה, מה אתה רוצה? החברה צריכה להתקדם, צריכה להתקדם, והקצין היה בטוח שהוא צודק. הוא אומר, תשמע, טובת החברה צריכה את זה, והוא עשה, והוא היה משוכנע שהוא יהיה טוב, והוא יכול לעשות עבודה טובה, כי הוא עזר, הוא לימד את הקצין, כל מה שהוא יודע שם. אז אמרתי למנהל הזה, תספר לקצין הזה סיפור מעולם החוויות שלו, שיבין איך אתה מרגיש. וכדאי שתספר לו סיפור מחיי הצבא, כי זה יותר קל לו להבין. ולימים הוא סיפר את הסיפור הזה, שהוא בא אליו לתאר לך שקצין וחייל נשארו מתוך מחלקה, נלחמו בחזית, כל המחלקה נהרגה, ורק קצין וחייל נשארו שם, והם נלחמים בחירוף נפש להציל את נפשם, והקצין כבר מודד את החייל, החייל כבר כמעט איבד תקווה, והקצין אומר, תחזיק מעמד, בוא תילחם, ואנחנו נצא ואני אקדם אותך, ואני אעשה אותך, ואני אעזור לך, ותקבל איתור צלש וכל זה, והחייל ממש נותן את כל מרצון, נותן את הנשמה שלו להציל את הקצין, וכאשר האויב נסוג, הקצין יורה בחייל שלא יגלה את הפשלה. והוא סיפר לו את הסיפור הזה, והוא אומר, הקצין היה עמום, כי הקצין יודע איזו הרגשה נוראה זאת, שקצין יורה בחייל שלו. אומר, אתה יודע, שאתה קידמת מישהו אחר, הייתה הרגשה שירית בי. כך הרגשתי, כאילו אתה ירית בי. וזה פגע, וזה עבד. זאת אומרת, זה יכול לעבוד בתחומים שונים, גם בעבודה, גם עם הילדים, לא תמיד, זאת אומרת, יש פה צדק ויושר. הקצין הבכיר כמנכ"ל חשב שהוא עושה צדק, הוא חשב שהוא היה כנה וישר בזה שהוא מביא מישהו מבחוץ, מבחינתו זה היה נכון לעשות. מנהל המחלקה היה בטוח שמגיע לו שיקדמו אותו. זאת אומרת, קשה פה להכניס מונחים של צדק ויושר אבסולוטי, כפי שאתה היית רוצה שזה יהיה. עניתי לך לשאלה? אתה מבין שהכנות והיושר זה לא דבר אבסולוטי ששווה לכולם? אין דבר כזה. אין דבר כזה נורמה פחות או יותר מקובלת.
להתווכח אם הנורמה היא נכונה או לא נכונה, כי זה מושג מופשט, כן? אבל יש בכל זאת דברים מסוימים. ואני מנסה לראות את זה בכל זאת בקונטקסט הזה, לא לקיצוניות, מכיוון שלא ייתכן. אני אגב עם אותו מנהל המנכ"ל של המחשבים, שבא הביתה ונגע בעציץ, זה לא עציץ, עציץ זה הקש ששבר את האדמה. טוב, זה כבר פרשנות שלך. תראה, אדם שהוא מנכ"ל של חברה והוא ביצועיסט, הוא כל הזמן רוצה שהכל יהיה בסדר, יש לו מין תכונה כזאת של לבדוק את העובדים שלו, הוא מתייחס אל הטיפוס כזה טייפ A, טיפוס מצליחן כפייתי, שיש בעיה עם האישה והילדים, הוא שולח אותם לפסיכולוג, הוא לא הולך. הוא טיפוס כזה שהוא בודק כל דבר והוא רוצה שהכל יהיה מושלם, פרפקט. אוקיי, בסדר, תודה. עוד הערה? כן. ואם אתה נכנס בבית קפה ואתה רואה אישה, אז היא שותה בית קפה, היא שותה קפה כמוך, אין לך מחשבות סתמיות. נכון, בסדר. אז אני לא אכעס עליה היום שהיא יושבת בבית קפה. אבל לפני אולי 50 שנה עם אישה... אוקיי, אז אולי גלשנו פה למשהו, לנושא אחר של מוסר ואתיקה וכו'. אני נתתי לכם שיטה אפקטיבית שסך הכל אומרת שאם אתה רוצה להעביר מסר למישהו אחר, שאתה מרגיש שיש נתק, כשמדברים למישהו כמו לדבר איתו זה כמו לדבר אל הקיר. אתם ודאי מכירים את הביטוי הזה, או ההפך, לדבר איתה או משהו כזה. אז כדאי לעשות שימוש בשיטה הזאת, כי יש סיכוי טוב יותר שזה יעזור. זה מקובל? אוקיי. אז עכשיו נעבור לנושא האחרון של הקורס הזה, שנתחיל אותו היום ונסיים אותו בשיעור הבא, והרפיה, מדיטציה. כמה שאנחנו לא נעסוק פה בצד המעשי של זה, פשוט נעשה בזה בצד ההגיוני, העיוני של זה, ונבין למה זה חשוב. ככל שהעולם נהיה מודרני יותר, ככל שהטכנולוגיה התפתחה, לאו דווקא אנשים מאושרים יותר, או טוב להם יותר. מתברר שדווקא ככל שהעולם מתקדם, המתח גובר והלחץ גובר, ודווקא החיים המתקדמים האלה, הטכנולוגיה המתקדמת, לא הביאה שקט נפשי לאנושות. וממה זה נובע? המוח מחולק לשני חלקים. יש מוח ימין ומוח שמאל. ואם נראה את זה, אולי אני אכתוב לכם את זה על הלוח. טוב, מוח שמאל ומוח ימין. המוח השמאלי הוא המודע, המוח הימני זה התת מודע. המוח השמאלי, הייתי אומר שהוא שר החוץ, הוא אחראי על הפעילות החיצונית שלנו. המוח השמאלי המודע אחראי על מה שקוראים בשעת ערנות, המוח השמאלי אחראי לבדוק את העולם החיצוני, לבדוק איך להגיב כלפיו. התת מודע זה שר הפנים. התת מודע הוא אחראי על הפעילות הפנימית של כל חלקי הגוף. למשל, הנשימה היא לא מודעת. הנשימה נעשית בצורה בלתי מודעת. לא צריך לחשוב על הנשימה. דרכי העיכול, כל מה שקורה בגופי פנימה
זה נעשה באמצעות התת מודע. המוח השמאלי הוא, הייתי אומר שהוא ה-CPU, זה כמו שבאנגלית יחידת עיבוד מרכזית של מחשב. ליחידת עיבוד הזאת שהמרכזית, בעוד שהיא, זה כמו במחשב, יש מין מוח כזה במחשב שהוא היחידת עיבוד, זה לא זיכרון, הזיכרון הוא פה. המוח הימני זה הזיכרון, הוא מאגר מידע. הייתי אומר שהמודע הוא מעין גנן, שומר בשער, הייתי אומר מסננת של אינפורמציה. המוח הימני זה הגן. אני אסביר מה הכוונה. נאמר שאני גנן ואני מחליט לשתול בגן שלי רק שושנים. בגן שלי יש רק שושנים, אין שום דבר אחר. ויום אחד בא לאיש מחירות ורוצה למכור לי שתילים של ציפורנים. ויעניין אותי? לא, כי יש לי רק שושנים. מה שהוא יגיד לי לגבי הציפורנים זה לא יזיז לי. זאת אומרת שאני כגנן אעשה בלוק ואני לא אתן לאינפורמציה הזאת להיכנס אליי למוח, כי זה לא מעניין אותי. אתן לכם דוגמה. נאמר שעכשיו אני אומר לכם, אתם יודעים רבותיי, גבירותיי ורבותיי, כדאי לנו להיות מורמונים. אתם יודעים שהדת המורמונית היא דת מאוד מעניינת. אנשים שם מאוד מנומסים, יש להם אנשי תרבות, לא רודפים אותם כמו שרודפים את היהודים, אין שם אנטישמיות, ומותר לשאת כמה נשים, הם לא שותים קפה, לא שותים אלכוהול. כל מה שעכשיו הם לא מעשנים, יש שם הרבה דברים יפים. עכשיו, מה שאני לא אומר לכם, המוח שלכם עכשיו, מה אתה מבלבל את המוח? אנחנו יהודים, מה אני עכשיו אהיה מורמוני? אני יהודי. זאת אומרת, מה שאני אנסה למכור לכם עכשיו זה לא יעבוד, כי המוח עושה בלוק. המוח משמש כאין שומר בשער, הוא מסנן את האינפורמציה, ומה שלא רלוונטי לא נכנס למוח. זה פשוט נעצר באיזשהו מקום. אבל ברגע שאינפורמציה עברה לתוך המוח הימני, מה שמעניין הוא שהמוח הימני, המוח השמאלי בודק מה יש בגן, היחידת עיבוד מרכזית בודקת מה יש בגן, ועל סמך מה שיש בגן, הגנן מקבל החלטות איך לפעול. קודם כל, מישהו מחליט, בדרך כלל נגיע למסקנה מה מחליטים, מה נכנס, אבל ברגע שהאינפורמציה נכנסה, אם בגן יש לי שושנים, הגנן עכשיו מחליט על סמך השושנים. זאת השאלה, מי קובע את האינפורמציה הראשונה שנכנסת לתוך הגן, שעל סמך זה האדם עושה החלטות כל החיים שלו. זה מתחיל לפי הנאה וכאב. זה עובד לפי שיטת כן או לא. אני אסביר מה הכוונה. המוח כל הזמן בודק הנאה וכאב, ולפי הנאה וכאב המוח מתכנת את עצמו. למשל, אם תינוק נוגע בכוס מים רותחים, הוא מקבל כוויה, זה כואב לו, ואז הוא לומד שזה לא רעיון טוב יותר לגוע במים חמים או רותחים. ככה הוא מלמד את עצמו על ידי הנאה וכאב. אם הוא מחייך, תמיד האמא באה, שהוא צוחק הוא תמיד רואה שהוא מקבל תשומת לב, אז הוא לומד שלהיות נחמד זה רעיון טוב. אם הוא למשל תמיד דופק על השולחן ובועט וצועק, ואז הוא מקבל עוד אוכל, מקבל עוד תפוח, הוא לומד שלהיות תוקפן ולדרוש ותקיף, זה בשבילו עובד, וככה הוא לאט לאט מתכנת את עצמו. עכשיו, מי שגדל בבית חרדי או בבית דתי מאוד, מסורתי, הוא לומד, הגן שלו מתמלא בערכים יהודיים דתיים. הוא שומר על כשרות, הוא לא נוסע בשבת, הוא נותן כבוד להורים. זאת אומרת, יש איזשהו מערכת ערכים שהוא חי לפיהם, כי מקטנות אלה הערכים שמחדירים בו. מי שגודל בקיבוץ,
הוא מפתח ערכים של קיבוץ. דיברנו בזמנו על ערכים ועקרונות, אז ככה המוח מתמלא בכל מיני מערכת ערכים ועקרונות, שלפיהם אחר כך המוח השמאלי פועל. במוח הימני אין תחושה של כאב. זאת אומרת, המוח הימני לא מסוגל לחוש כאב. אין יכולת שיפוטית. במוח הימני אין יכולת שיפוטית. המוח השמאלי הוא ביקורתי. בגלל ההגנה וכאב וכן ולא, הוא ביקורתי ושיפוטי. המוח השמאלי יכול לשפוט. המוח הימני אין לו שום יכולת שיפוטית, הוא תלוי ביכולת השיפוטית במוח השמאלי. אתן לכם דוגמה. דרך אגב, שמאפנטים מישהו בהיפנוזה, אפשר לתקוע לבן אדם סיכות והוא לא מרגיש כאב. כשמאפנטים מישהו, סוגרים בעיקר את המוח השמאלי שלו, המוח הימני ממשיך לתפקד, כי הוא אחראי לתפקוד המערכות הפנימיות של הגוף, הוא לא מרגיש כאב. אפשר לגרום לבן אדם, להפנט אותו, לתת לו בצל, ולומר לו, אתה עכשיו אוכל תפוח עץ, הוא ייתן ביסים בבצל והוא ייהנה מזה כמו תפוח עץ. כי אין לו שום יכולת שיפוטית וביקורתית. קצת שונה, אני תכף אסביר. זה ברמה שונה של גלי המוח. עכשיו, הייתי אומר שהמוח השמאלי הוא רציונלי, רציו מלשון ההגיוני, הוא פועל בחשיבה קווית, חשיבה קווית ליניארית. ומה הכוונה? המוח השמאלי עובד בשיטה כמו קרטסת, אחד אחרי השני, כן, לא, כן, לא, כן, לא. למשל, כמו מחשב, מי שיודע מכם יודע להפעיל מחשב, יש תפריט. אתה פותח תפריט ואומר לך, יש רשימה שבין צריך לבחור, אתה בוחר את זה, אחרי שאתה בוחר את זה, אתה מקבל תפריט חדש, אתה צריך לבחור מזה. וככה לאט לאט המחשב עובד, כן, לא, כן, לא. ככה גם המוח השמאלי עובד. המוח הימני, שם החשיבה היא הוליסטית. החשיבה היא הוליסטית, חשיבה מרחבית. מה זה הוליסטית? אני אסביר. כוללנית, שלמה, רפואה הוליסטית, רפואה שלמה, כוללני או שלם, ואני אסביר מה הכוונה. אם אני פותח מחשב, נאמר שאני אומר לכם עכשיו, אתם כיתה למחשבים, יש לכם מחשב, אני אומר לכם, רבותיי, תוציאו לי, תראו לי תמונה של שושנה אדומה עם גבעול של 12 סנטימטר על המסך. אז תפתחו את המחשב ותפתחו, יש לכם שם על המסך תפריט. בעלי חיים, עצים, פרחים, תמונות, ומה תבחרו? פרחים. ותפתחו את הפרחים ותקבלו תפריט חדש. שושנים, ורדים, עצי אורן, וזה מה תפתחו? שושנים. ותבחרו שושנים, יהיה לכם צהוב, לבן, אדום, תבחרו אדום. אחר כך תפתחו גבעולים, 12 סנטימטר, 20 סנטימטר, 30, תבחרו את ה10 הזה. זאת אומרת, ככה זה חשיבה קווית, כמו קרטסת. אני אומר לכם עכשיו למוח שלכם, תדמיינו לעצמכם שושנה אדומה עם גבעול באורך של 12 סנטימטר. בצ'יק המוח יכול להביא את זה. נכון? זו חשיבה הוליסטית. המוח שלנו לא צריך לעבור את כל השלבים האלה, אנחנו יכולים מיד להביא את התמונה הזאת. כשאנחנו שאנחנו שומעים צליל תו של מנגינה, אנחנו מיד יודעים את ההמשך. זו חשיבה הוליסטית. אני אומר לכם, זה טוב, זה אוסם. מיד המוח שלנו אומר מאוסם, כי זה חשיבה כוללנית. זה צליל או משהו כזה, למרות שעשיתי לכם תשדיר פרסומת מאוד ישן, אבל זה מיד עובד. זה כמו תיאוריה של גשטלט? מה? לא, זה לא קשור לגשטלט. גשטלט זה סוג של טיפול פסיכולוגי, והגשטלט זה סוג של תבנית.
תבנית של טיפול. ושמטפלים בעבר, שמזכירים דברים מהעבר, זה אולי הדבר היחידי שקשור לגשטלט הזה. אולי במילה אחת כדי שתביני את זה, והסבר קצר מה זה גשטלט, נאמר שמישהו היו לו בעיות עם אבא שלו שהיה קטן, והוא לא יכול לתקשר עם האבא, כל מה שיגיד לאבא, אבא בכלל לא מבין למה הוא מתכוון, אז מביאים לו כיסא, ואומרים לו, תאר לך שפה יושב האבא, ועכשיו תגיד לאבא, כל מה שאתה רוצה להגיד לו שלא יכולת להגיד לו. והפסיכולוג או המנחה מודד אותו ואומר, אבא, תראה שהייתי קטן, לא התייחסת אליי ולא שמת עליי. הוא אומר לו, לא, תגיד, אבא, לא התייחסת אליי. הוא נותן אותו להוציא את זה, ואז הוא סוגר מעגל. זה גשטלט ממש בשני משפטים. אוקיי. אז מה? כן? אז לפעמים שזה עובד. יש 400 שיטות שונות לטיפול פסיכולוגי. ואלה עובדים, שיטה כזאת עובדת ככה, שיטה הזאת עובדת אחרת. לא כל פסיכולוג מבין בזה, ולא כל פסיכולוג משתמש בשיטה הזאת. אם את באה, דווקא זו השיטה שמתאימה לך, ואת באה לפסיכולוג לא משתמש בשיטה הזאת, אז יש בעיה, או ההפך. אוקיי, החשיבה במוח הימני היא הוליסטית. אני יכול להיכנס לאיזשהו מטבח, לבקר איזה ידיד או ידידה, ואני אריח איזשהו ריח של תבשיל קטן שיכול להזכיר לי את בית אמא, תוך שניות. לא צריך לעבור שלבים על גבי שלבים על גבי שלבים עד שאני אגיע למסקנה מה זה הריח הזה. המוח הימני עובד פי 30,000 יותר מהר. ומה הכוונה? מהמוח השמאלי, ועושה שימוש ברגשות, שימוש באינטואיציה, אתן לכם דוגמה. אני הולך ברחוב, אני שומע נעמה של מנוע של מכונית, המוח שלי מסתכל והוא בודק, והוא רואה שהמכונית עומדת לחלוף לידי. המוח שלי בודק הנאה או כאב, יפגע בי או לא יפגע בי, כן או לא. המוח שלי אומר לא, המוח השמאלי הוא בודק את זה, הוא שר החוץ, זה אומר לא, הוא ממשיך ללכת. אבל אם אני הולך ברחוב ואני רואה מכונית מתקרבת אליי ואני שומע נעמה או צפצוף, אני רואה מכונית באה אליי במהירות גדולה, ואז המוח שלי בודק ופתאום רואה שיכול להיות שיהיה פה סכנה, יהיה פה כאב, כי המוח בודק כל דבר מהר מאוד, כן לא, הנאה או כאב. אז אם הוא מגלה שיכול להיות כאב, אז הוא אומר לעצמו, המוח בודק ללכת קדימה או ללכת אחורה, כן או לא, להזיז רגל ימין או להזיז רגל שמאל, כן או לא. ובאיזשהו שלב המוח השמאלי עושה את הדברים האלה לאט יחסית. באיזשהו שלב המכונית מתקרבת אליי במהירות אימים ויכולה לדרוס אותי. בשלב הזה שהמוח השמאלי מבין שהוא כבר לא יספיק לעשות כל הדברים האלה, הוא נותן פקודה למוח הימני, תוציא אותנו מפה. ואז אני באינטואיציה עושה משהו כזה, לא יודע מה עשיתי, ויצאתי מזה. יצאתי לפעמים לא יוצא, אבל אז המוח הימני מביא בחשבון את כל ניסיון העבר, את כל הדברים שהוא חושב בצורה הוליסטית, בצורה כוללנית, הוא מביא בחשבון את כל הסיטואציות במהירות אימים, ומחליט לעשות פעולה שנכונה לעשות באותו רגע בלי שיקולים הגיוניים. אינטואיציה זה ללא היגיון. זה שמישהו שולף מהבטן משהו באינטואיציה זה ללא היגיון. לכן אני מלמד מנהלים שמקבלים החלטות, איך לקבל החלטות נכון, אני אומר להם תאספו נתונים מהמחשבים, תאספו נתונים מהעיתונים, תאספו סטטיסטיקה, תאספו נתונים, אבל בסוף תקבלו החלטה מהבטן. החלטה אינטואיטיבית היא הרבה יותר טובה, כי היא מביאה בחשבון, אחרי שאספת נתונים, היא מביאה בחשבון את כל הנתונים. החשיבה היא מרחבית כאשר המוח השמאלי נותן פקודה למוח הימני להיכנס לפעולה, כי לרוב מי שבשליטה זה המוח השמאלי. המוח השמאלי נמצא בשליטה רוב הזמן כי הוא אחראי להישרדות. המוח השמאלי אחראי להישרדות. למשל, כשאני נכנס לחדר, דבר ראשון שהמוח השמאלי בודק איך יקבלו אותי, איך יחשבו עליי,
איך אני נראה. המוח, שאני מתבונן במראה, המוח השמאלי הוא ביקורתי ושיפוטי. הוא אומר, זה בסדר, זה בסדר, זה לא בסדר. זאת אומרת, הוא כל הזמן שופט. המוח השמאלי כל הזמן שופט ובודק אם זה בסדר או לא בסדר, יש פה הנאה או כאב, יעליבו אותי, יקבלו אותי. המוח השמאלי הוא כל הזמן עסוק בשיפוטיות ובביקורת. עכשיו, אמרנו שהמוח הימני עושה שימוש ברגשות, כי זה דברים פנימיים, שר הפנים. המוח השמאלי הוא קר יותר והוא מנוכר, הוא לא צריך לעשות שימוש ברגשות. דרך אגב, הגבר עושה יותר שימוש, אמרנו שהמוח השמאלי של הגבר, בגלל הטסטוסטרון, המוח השמאלי של הגבר יותר מפותח, ויש לו פחות אינטואיציה, הוא יותר הגיוני, יותר רציונלי, כן. כן, הרגשות יכולות למרוד, בצד של ההנאה ובכאב יש, בהנאה יש רגשות חיוביים, בכאב רגשות שליליים. פה אנחנו מדברים על הנאה וכאב, והרגשה טובה והרגשה רעה בצורה רחבה. אתן לך דוגמה למשל, שהאדם מסיים עבודה מסוימת, שהוא גומר לעשות עבודה מסוימת, אז הוא מרגיש טוב. והמוח מפריש איזשהו הורמון, או איזשהו חומר, שהוא גורם להרגשה של הנאה. כשאדם לא גומר לעשות משהו, יש לו מעגל פתוח, זה גורם לו כאב. יש במוח מעגל פתוח. כל מה שיש מעגל סגור במוח זה הנאה, שיש מעגל פתוח וכאב. אבל הרגשות הם בעיקר פה. והייתי אומר, שימוש באינטואיציה, והדבר הכי חשוב, שימוש בחושים. בחושים, חוש המישוש, חוש הראייה, חוש השמיעה, 5 החושים. עכשיו, איזה מוח היה יותר מפותח, איזה מוח היה יותר מפותח בתקופה שהבן אדם חי בג'ונגל, או בתקופה פרה-היסטורית? המוח הימני. הוא עשה יותר שימוש בחושים שלו. כשאדם היה צייד בג'ונגל, היה צריך לעשות שימוש בחושים שלו. עכשיו, והנה הקטע הכי חשוב להבין את כל הנושא הזה, זה לב ליבה של הנושא. עם התפתחות הרציו, התפתחות הרציונליזציה, ומי שהביא את זה עלינו בעיקר זה היוונים, אז התפתחה התפתחות טכנולוגית. התפתחות טכנולוגית היא קשורה בעיקר למוח השמאלי. כשמישהו כותב, שמישהו נוהג, שמישהו מפעיל מחשב, שמישהו קורא תווים, שמישהו מנגן תווים, זה הכל מוח שמאל, המוח השמאלי. זה הכל בהיגיון, בכתיבה, הדיבור מוח שמאלי. אתם יודעים נעשה מחקר בשנת 1981, פרופסור אמריקאי בשם רוג'ר ספרי קיבל פרס נובל על זה. הוא לקח חולים אפילפטיים ופיצל להם את המוח והפריד בין המוח הימני והמוח השמאלי, והוא עשה מיפוי של המוח. למשל, אנחנו יודעים שמי שנפגע בצד הימני של המוח, הוא משתק אצלו את החלק השמאלי של הגוף, ומישהו נפגע בצד השמאלי של המוח, משתק אצלו את הצד הימני של הגוף. למשל, מי שנפגע בצד השמאלי של המוח, הוא מאבד את יכולת הדיבור. מי שנפגע בצד הימני של המוח, הוא מאבד את הזיכרון. זאת אומרת, אנחנו יודעים פחות או יותר באיזה חלקים איזה חלקים של המוח היום עושים מה. הראייה ההוליסטית, הראייה המרחבית זה במוח ימין. הראייה לפרטים זה מוח שמאל. עכשיו, אז עם התפתחות הטכנולוגית, הביקורתיות והחשיבה הביאה לדאגה, לחששות, הייתי אומר דאגנות יתר. כשאדם מתחיל לחשוב עם המוח השמאלי שלו, הוא תמיד אומר מה יהיה, מה היה, כל הזמן המוח השמאלי שהוא מאחר שעכשיו הוא יותר דומיננטי, האדם בגדול איבד את החושים שלו. עדיין לנשים החושים יותר מפותחים מהגברים, אבל הגבר שלנו כבר לא צייד שהיה צריך להיות פעם, הוא עדיין בנפשו צייד, אבל הוא איבד את החושים שלו,
ולכן נעשה שימוש יתר במוח שמאלי. וזה מביא לדאגנות, וזה מביא למחלות. עכשיו למה? ככל שאדם עושה שימוש רב יותר במוח השמאלי, הוא שורף יותר אנרגיה. והאנרגיה הזאת שהמוח שורף פה על דאגה ועל ביקורת ועל שיפוטיות, האנרגיה הזאת לא מגיעה, המוח הימני לא מקבל את האנרגיה הזאת, והוא לא יכול לטפל בכל התחזוקה, הוא אחראי לתחזוקה פנימית. המערכת החיסונית וכו'. וכל הדברים הפנימיים. המוח השמאלי, שעושים שימוש יתר במוח השמאלי, המוח הימני לא יכול לתפקד. המוח השמאלי הוא דומיננטי, הוא קובע כל מה שאדם ער, בשעת ערנות המוח השמאלי הוא הדומיננטי. למוח הימני אין שליטה, הוא עושה דברים שהוא עושה באופן אוטומטי, כמו הנשימה והעיכול וכו', אבל מי שיש דומיננטי זה... ומי שעושה שימוש יתר בביקורתיות, בשיפוטיות ובדאגנות, הוא שורף המון אנרגיה. כשמישהו שומר טינה, הוא לא סולח, הוא כמובן אומר, או נקמה, הוא כמובן רוצה לנקום, הוא כמובן חושב קנאה, שנאה, כל הדברים האלה שורפים אנרגיה. ואז המערכת החיסונית נחלשת. אולי נאמר את זה בצורה כזאת, הכאב זה תמרור אזהרה, על פעילות פיזית לא נכונה. אם אני אגע בכוס מים רותחים, המוח יזהיר אותי, אל תיגע, אתה מכאיב לעצמך. אם אני מרים את היד עכשיו יותר מדי, המוח אומר לי, אאוץ', אל תעשה את זה, כואב לי פה, אל תעשה את זה, כי אתה מזיק לעצמך. הכאב זה תמרור אזהרה על פעילות פיזית לא נכונה. לחץ ושחיקה בחיים זה תמרור אזהרה על פעילות נפשית לא נכונה. פה דובר על פעילות פיזית, על כאב. פה אנחנו מדברים על פעילות נפשית לא נכונה. ומה זה פעילות נפשית לא נכונה? רגשות שליליים. קנאה, שנאה, רגשי אשם, אכזבה, כישלון, בושה, תסכול, עלבון. כשאדם עושה שימוש, אם הוא לא מפסיק את זה, המוח מביא לו תמרור אזהרה, הוא מרגיש לחץ ושחיקה. אם הוא לא מפסיק עם ההתנהגות הלא נכונה הזאת, המוח מביא לו מחלה. מה זה מחלה? מחלה זה disease, זה חוסר נוחות. המחלה זה הדבר האחרון שהמוח מביא לבן אדם כדי להזהיר אותו, אתה מתנהג בצורה לא נכונה. וזו הסיבה לרוב המחלות שהן פסיכוסומטיות. עכשיו, למה אנחנו זקוקים להרפיה? למה אנחנו זקוקים למדיטציה? כדי לסגור את המוח השמאלי. כשהמוח השמאלי סגור, אין דאגנות, אין ביקורתיות, אין חששות, אין דאגה, ואז המוח הימני פנוי וחופשי לעשות את שלו. This is. יש לנו יותר טוב. Disease זה בא משון this is, חוסר נוחות. כשאתה נמצא בחוסר נוחות, תוריד לך מחלה. הלחץ ושחיקה בחיים זה רק תמרור אזהרה, אתה מרגיש לחוץ ושחוק, אבל אנחנו תדע לך, אתה מתנהג בצורה נפשית לא נכונה. כן. כן, תראי, אם את מתנהגת לא נכון, מקבל כאב ראש. כשאת מרגישה שאת לא בשליטה, הראש זה מרכז בקרה ושליטה. כשאדם מרגיש שהוא לא בשליטה, הוא מקבל כאב ראש.
מבחינה פסיכוסומטית, כאבי ראש זה הרגשה של חוסר שליטה. למשל, כשאני יוצא מביתי עם שיער רטוב ולא מייבש אותו, תוך זמן קטן אני מקבל כאב ראש. זה הסיבה היחידה שאני מקבל כאבי ראש. המוח אומר לי, התנהגת לא נכון, עשית משהו לא בסדר. זאת אומרת, עכשיו, הכאב זה בעיקר פירוש. כאב זה סוג של פירוש הנדדה. יש אדם שמפרש כאב בצורה שונה. יש דרגות שונות של תחושה של כאב. ויש אנשים שיכולים לשלוט על הכאב בזה שהם סוגרים לעצמם את המוח השמאלי, או שאפילו מרדימים לעצמם את היד או את החלק שכואב. פקירים למשל, במודע יכולים לשכב על מסמרים ולא יכאב להם. יש בזה מין שליטה, אפשר לשלוט בזה, באמצעות המדיטציה וההרפאיה, כן. זה משהו כמו לברוח מהמציאות, כי המוח השמאלי זה מציאות. שר החוץ זה המציאות, כן. אבל המציאות נשארת. כן, אבל אם את סוגרת את זה, מבחינתך זה לא קיים. כן. אני אסביר. מי שמנסה לעשות הרפאיה משתדל, וזה לא מצליח לו, משתדל, אז מה שקורה, הוא בכוח רוצה לסגור את המוח השמאלי והוא לא מצליח, המוח השמאלי עדיין ער, כי הוא לא עושה את זה נכון, ואז המוח השמאלי עדיין מטרטר אותו, ועדיין מפריע לו. אני אכנס יותר לטכניקה איך עושים את זה בשיעור הבא, אבל כרגע אני רוצה רק להסביר קודם כל את ההיגיון שמאחורי זה. אתן לכם כמה דוגמאות. להבין קודם כל צריכים להבין למה יש את ההרפאיה. למה אתם חושבים, למה צריכים את ההרפאיה? למה זה חשוב בכל גיל, ובעיקר גיל מאוחר יותר, להירגע, לעזוב, לתת למוח את שלו. השינה חשובה, בשינה המוח השמאלי לא עובד, הוא נסגר. השינה חשובה כדי שהמוח הימני יוכל לעשות את העבודה שלו, לטהר את הרעלים בגוף, לעשות כל מה שצריך במשך הלילה. ולכן אני שואל את השאלה לפעמים, אם האדם הוא עייף והוא נוהג במכונית, ואם המוח השמאלי אחראי להישרדות, איך זה יכול להיות שהמוח השמאלי מרשה לבן אדם להירדם תוך כדי נהיגה, כי הוא יחסל את עצמו? זה דבר שלא נמצא בשליטתו של המוח השמאלי. ומה הכוונה? בתוך גוף האדם יש מנגנון מאוד מיוחד, משהו מעין כמו שעון חול כזה, זה סוג של הורמון, וזה נמצא בחלק האחורי ביותר, החלק התחתון של המוח, ובגזע המוח, שהוא הולך ומתקלה במשך היום. כמו שיש שעון חול כזה שלאט לאט מתקלה, ככה גם המוח השמאלי באיזשהו מקום הוא גומר, והגוף האדם מכריח אותו, זאת אומרת המוח הכללי מכריח את המוח השמאלי להירדם, כדי שזה יוכל להמשיך, המוח השמאלי יוכל לטהר את הרעלים. כי אם הוא לא יעשה זאת, הוא בכל וכה ייהרג, הוא בכל וכה ימות. והמוח יודע את זה. למשל, במעבדות השינה בטכניון, הפריעו לסטודנטים, לא נתנו להם לישון. כל חצי שעה העירו אותם, כל הזמן העירו אותם. תוך יומיים, שלושה, הם לא תפקדו, הם היו כמו זמביז. כל המערכות הגוף קרסו. אז כן, עדיף, כשהבן אדם חולה, עדיף שהוא ישן. חולם, בוא נעזוב רגע את החלימה כי זה משהו אחר. ברגע שאדם ישן, המוח השמאלי לא עובד. בשעת החלימה בכלל המוח השמאלי איננו שם. אבל כן. אדם לא יכול להירדם כי יש לו מעגל פתוח, משהו מטריד אותו, והוא כמה מספר לעצמו אותו סיפור. והוא כמה שואל את עצמו מה יהיה, ומה היה, ולמה אמרתי את השטות הזאת, ומה הוא חושב עליי עכשיו, ואיפה הוא נמצא, ולמה לא מוצאים אותו. כל הדברים האלה זה מעגלים פתוחים שגורמים לכאב ואדם לא יכול להירדם. עכשיו, רק, כן. אם זה נכון, שאחרי זה בדיוק מוכנים לעשות עושים,
אחרי פעילות גופנית קל יותר לעשות הרפאיה. אוקיי, תנו רגע למנות עוד שאלה, כן. איך זה שבמצבי לחץ, כמו שיש מלחמה או דברים כאלה, אתה מאבד את הרצון שלך לישון, אתה באיזשהו מקום נמצא... היום לא נגמר לך, כאילו, אתה יכול להמשיך ולהמשיך כן. ולהמשיך. אז עד גבול מסוים, המוח השמאלי יכול למצוא אנרגיות עד גבול מסוים, שאתה יכול לתפקד אפילו 24 ו-48 שעות ללא שינה. אבל בשלב מסוים, אם אתה מותח את זה יותר מדי, אחר כך אתה לא מתפקד בכלל, ואז יש התמוטטות וקריסה. לכן, המוח השמאלי גורם לך, נותן לך סימנים. אתה מתחיל לפהק, אתה מתחיל להיות עייף, ואז ברגע שאתה מתחיל להיות עייף, דבר ראשון לעשות זה לעצור ולנוח. כשאני נוסע במכונית, אני נוסע הרבה בכבישי הארץ, אני נוסע למקומות שונים ברחבי הארץ, כשאני מרגיש איזה סימן קל של עייפות, אני עוצר בצידי הדרך, אני מכניס את עצמי לשינה, אני אלמד אתכם את התרגילים האלה בשיעור הבא, אני מסוגל לקבוע לעצמי לישון 7 דקות, 10 דקות או 11 דקות, ואני, תלוי כמה זמן יש לי, ולפי זה אני קובע כמה זמן אני יושן, ואני יושן 10 דקות ומרגיש חדש ורענן. יושן ואפילו נוחר, איך אני יודע? לא, כי לפעמים אני מתעורר תוך כדי נחירה. זאת אומרת, אני מתעורר, כשצריך להתעורר, נגיד כעבור 11 דקות, אני קובע לעצמי 11 דקות, ואני, תוך כדי נחירה, המוח מעיר אותי. עכשיו, לכולנו יש את היכולת הזאת. אני אסביר אותה בשיעור הבא. עכשיו, אני קודם כל רוצה שתבינו את העיקרון. למה אנשים שותים אלכוהול, או למה אנשים משתמשים בסמים? זה לסגור את המוח השמאלי, לסגור את הכאב הנורא הזה שלא אהבו אותנו, שלא היינו רצויים, שאנחנו לא בסדר. לאנשים להשתחרר, כדי להשתחרר אנשים שותים אלכוהול, כי לא יותר עליזים. אדם שנכנס נגיד למסיבה, שהוא לא מכיר שם אף אחד, הוא נכנס בצורה מאוד ביקורתית, הוא פוחד, ומה יגידו עליו, אבל מישהו בא עם קצת אלכוהול, אהלן, אני נשמע, שלוחה, יותר לוס. סם זה אותו דבר כמו אלכוהול? סם, כן. סם באלכוהול זה סוגר את המוח השמאלי. אתה מאבד את השיפוטיות שלך, את הביקורתיות. עכשיו, תן לכם דוגמה, בהכנה לקראת השיעור הבא, אני אתן לכם כמה הבנות לזה. בארצות הברית לפני כ-30-40 שנה נעשה ניסיון, באולם קולנוע, בהקרנה של סרט, לפני הפסקה, הראו במהירות גדולה על המסך, תאכלו פופקורן, תשתו קוקה קולה, תאכלו פופקורן, תשתו קוקה קולה, ועשו את זה במהירות אימים. העין השמאלית, המוח השמאלי לא הבחין בזה, כי המוח השמאלי מתרכז במה שרלוונטי. מה שרלוונטי כרגע זה היה הסיפור בסרט, אבל המוח הימני קלט את זה. המוח הימני רואה את הכל. למשל, עכשיו שאני מדבר אליכם, המוח השמאלי שלי הוא כל הזמן בודק מה רלוונטי ומה לא רלוונטי. למשל, מבחינתי עכשיו לא רלוונטי שאתה נמצא עם סוודר כחול ואת עם סוודר ורוד. למוח שלי זה לא רלוונטי להרצאה כרגע. אבל אם חלילה וחס יקרה משהו ויפנטו אותי, אני אצליח לשחזר מה היה הלבוש שלכם, את עם פנינים ואתה עם משקפיים. זאת אומרת, המוח רואה את הכל, אבל הוא מנפה. למוח יש יכולת מאוד מיוחדת לבדוק מה רלוונטי ומה לא רלוונטי. זה עושה המוח השמאלי. כי הוא צריך להגן על עצמנו, אנחנו צריכים להגן על עצמנו. למשל, כשמישהו לומד לנהוג נהיגה בהתחלה, כל העצים ועמודי החשמל באים אליו, בהתחלה. אחר כך כשהוא כבר לומד לנהוג, הוא רק רואה מה רלוונטי, הוא לא רואה, המוח רואה ולא מתייחס לזה. עכשיו, בהפסקה באותו קולנוע, מאחר שראו את זה במהירות גדולה, בהמון פעמים, תאכלו פופקורן, תשתו קוקה קולה, תאכלו פופקורן, בהפסקה המחירות של הקוקה קולה עלו ב-300%. עכשיו, סוג כזה של שטיפת מוח היא לא חוקית. קוראים לזה באנגלית subliminal messages, מסרים לתת מודע שזה לא חוקי. בישראל תפסו חברה שעשתה שימוש כזה לפני כשנה, אני חושב שזה תפודן, זה חברה לצ'יפסים. תפוגן? אני זוכר, קראתי על זה ומיד הבנתי במה מדובר, בעל חברה
צ'יפסים, התברר לו פתאום שהמחירות שלו נפלו פלאים, ומחירות של חברה מתחרה עלו בזכות איזו פרסומת בטלוויזיה. והוא לא הבין מה יש בפרסומת הזאת שגורמת לאנשים לקנות את הצ'יפס, הוא לא נראה לו משהו, לא נראה לו הגיוני. הקליט את הפרסומת, לקח את זה למומחה שהוא מבין בזה, והוא הריץ את זה בצורה מאוד איטית. וגילו שם שיש תמונות של בחורה ערומה ושל נמר. ומה מתברר? למה מכניסים תמונה של בחורה ערומה? זה גורם להתרגשות. זה עובד על רגשות, על חושים. נמר זה ג'ונגל, זה מחזיר את הבן אדם לצד הימני שלו. זה מעורר רגשות והתרגשות, והבן אדם שהולך לסופרמרקט, אם הוא ראה את זה הרבה פעמים, בלי שיש לו שליטה על זה, הוא יש לו 5 סוגי צ'יפסים. הוא בא לקחת אחד, אבל היד הולכת באופן אוטומטי, בלי שיש לו שליטה, למה שגרם לו גירוי והתרגשות, והוא לוקח את הצ'יפס ההוא. וכשעלו על זה, כמובן שאסרו את זה, כי זה לא חוקי לעשות פרסומת כזאת. בכלל, כל פרסומת היא סוג של שטיפת מוח, אבל לפחות אתה במודע רואה את זה. הייתה פרסומת של קוטג' סקי או משהו כזה, גבינת סקי. המון ילדים פתאום רצו את זה, כי זה סקי, זה נחמד, זה לבן וכו'. אז זו פרסומת שעושה שטיפת מוח במודע. אבל לעשות פרסומת לתת מודע זה לא חוקי. עכשיו, אם אנחנו רוצים לעשות שינוי בחיים, נגיד שיש לו מישהו, יש לו בעיה שהוא מאחר כל הזמן, ויש לו, זה משהו כרוני, זה קשור בתת מודע. יש אנשים שלא משנה מה יקרה, הם תמיד יאחרו. כלומר, יש אנשים אחרים שתמיד יגיעו בזמן, הם לא יכולים להרשות לעצמם לאחר. יש אנשים שיש להם את כל הזמן בעולם לצאת מהבית, בשנייה האחרונה, שנגיד יש להם חצי שעה לפני הזמן, יש להם המון זמן לצאת מהבית, פתאום המוח שלהם עושה, או גורם לנסות משהו כמו להתחיל לעשות סדר בעיתונים, להתחיל לאסוף את העיתונים מפה לתת, פתאום לא יודע, ומצליח לאחר. זאת אומרת, זה משהו שזה, אם אנחנו רוצים לעשות שינוי, או למשל מישהו שלא אוהב את עצמו, מישהו שיש לו הערכה עצמית נמוכה, אז עד שהוא לא משנה את זה בתת מודע, עד שהוא לא אומר לעצמו המון פעמים, אני אוהב את עצמי ואני מקבל את עצמי וזה לא עובד, צריך להיכנס לתוך התת מודע. ברגע שזה נכנס, מה? זה נורמלי. אם זה נכנס למוח, זה הנורמה. ברגע שזה נכנס למוח, זה הופך להיות הנורמה. עכשיו, מה הכוונה? איך מכניסים דברים למוח? נאמר שאני מאחר כל הזמן. ואצלי במוח יש משפט שאומר, אני בין כה וכה לאחר. המוח אומר, בין כה וכה זה לא יתחיל בזמן. כולם מאחרים. תמיד, יש משפטים שככה אומר לעצמו, הזמן יאחר קצת, ביג דיל. ככה המוח הימני אומר למישהו שיש לו את התפיסה הזאת של איחור ונורמה. אז, ומישהו שלא מאחר אף פעם, יש לו דיבור פנימי אחר. אז מי שרוצה לשנות את ההרגל הרע הזה, אומר לעצמו, אני מגיע לכל מקום בזמן, אני מגיע לכל מקום בזמן, אני מגיע לכל מקום בזמן. אבל אם הוא אומר את זה בצורה מודעת, המוח השמאלי הוא ביקורתי, הוא אומר, לא נכון, אתה תמיד מאחר. אז הוא לא מצליח לקבל את האינפורמציה הזאת. אז כדי להכניס את האינפורמציה הזאת למוח הימני, אנחנו צריכים להרדים אותו קצת. אנחנו צריכים להכניס אותו, מה שקוראים בשפה מקצועית, למצב אלפא. עכשיו, יש מצב בטא, זו מצב של ערנות. אלה שערים עכשיו פה בשיעור, הם נמצאים במצב של בטא. ובערך 20 גלים בשנייה, מחזורים בשנייה. זה אפשר למדוד בגלי המוח. ברגע שאדם מתחיל להירדם, פעילות גלי המוח יורדת. במצב של אלפא, שזה בסביבות 10 מחזורים לשנייה, זה מצב של נמלונים. זה עדיין לא שינה, אבל זה גם לא ערנות מוחלטת. כשיש מצב תטא, זה מצב של שינה, זה כבר מצב של בין 4 עד 7 פעימות או מחזורים לשנייה, ומצב של חלומות זה 0.5 עד 4 מחזורים לשנייה. במצב של חלום, הפעילות של המוח היא הכי איטית, ולרוב זה קורה שאדם נמצא בשינה עמוקה, שכבר נמצא הרבה זמן בשינה ובשינה עמוקה עד לחלומות. לדעתי החלומות זה רק סוג של תיאור רעלים בגוף, זה תיאור רעלים נפשיים, לא צריכים במיוחד לזכור אותם, כי אם המוח היה רוצה שנזכור את החלומות, היינו זוכרים אותם, היינו צריכים להתייחס אליהם, היינו זוכרים אותם. יש כל מיני אסכולות לגבי זה, לדעתי החלומות זה רק פסולת. המוח מנקה את הדיסק, והזיכרון, הגן הזה, זה דיסק קשיח, או דיסק רך. והמוח עושה ניקוי של הדיסק במשך הלילה,
ושם לתת מודע את הכאב, שיהיה מקום לכאב חדש. אז אנחנו צריכים ללמוד איך להיכנס למצב של אלפא, כי במצב של אלפא המוח השמאלי כבר לא עובד. ואז אפשר להכניס מסרים למוח, אני מגיע לכל מקום בזמן, אני מצליח, אני אוהב את עצמי ואני מקבל את עצמי, אני אוהב את כולם וכולם אוהבים אותי, אני מעריך אחרים ואחרים מעריכים אותי, אני בריא, יש לי מרץ, יש לי שמחת חיים. כל הדברים האלה אפשר להכניס למוח השמאלי, למוח הימני, רק שסוגרים בחלקות המוח השמאלי. מתי אדם מקבל רעיונות? לפני שהוא נרדם, או השכם בבוקר, לפני שהמוח השמאלי נכנס לפול ספיד. לפני שהוא נכנס לפעילות מרבית, אדם מקבל רעיונות, הוא מקבל באינטואיציה כל מיני דברים טובים, דברים נהדרים. אז בשיעור הבא ניתן לכם כמה טכניקות איך לסגור את המוח השמאלי בצורה אפקטיבית כדי להכניס מסרים חיוביים. אתם תשאלו את עצמכם, במשך השבוע הזה, תעשו רשימה, אתן לכם דוגמה, אלה שעכשיו כבר עסוקים בהכנות, המוח השמאלי אומר להם, תכין את עצמך, אתה עכשיו יוצא החוצה, קח את השל, קח את זה, תקפל את זה, אתה יודע את זה, והמוח השמאלי עושה עכשיו. מה? זה גם שייך לנימוסים. ומה שאני אומר עכשיו, המוח השמאלי שלכם אומר, להאמין לו או לא להאמין לו? הוא יודע מה שהוא אומר או שהוא לא יודע מה שהוא אומר? עכשיו, אז המוח השמאלי הוא חיוני, כי הוא אחראי, הוא שומר לנו להישרדות, הוא שומר שלא ניפגע, אבל הוא מסנן את האינפורמציה, וזה בסדר. אבל אנחנו צריכים ללמוד בעולם המודרני גם מפעם לפעם לסגור אותו, כדי שנוכל להכניס אינפורמציה חדשה טובה יותר. אז אתם תעשו שיעורי בית בשבוע הזה, תעשו רשימה של משפטים חיוביים בזמן הווה. למשל, אני מגיע לכל מקום בזמן. אני מסיים כל עבודה שהתחלתי אותה. אני אוהב את עצמי ומקבל את עצמי. המשפטים צריכים להיות בפקודה בזמן הווה. ללא שיפוטיות ולא ביקורת, להגיד פשוט משפטים חיוביים. ואת המשפטים האלה תרשמו לעצמכם מה אתם רוצים להכניס לעצמכם, ותנסו דבר אחד היום בערב. זה שאתם הולכים לישון, נכנסים למיטה, לפני שנרדמים, תאמרו לעצמכם, דרך אגב, אדם דתי אומר קריאת שמע על המיטה, בזה הוא סוגר מעגל במוח השמאלי, ואז הוא נרדם יותר בקלות, הוא סולח, שלא יביא לידי כעסים ולא לידי מחלות וכו'. עכשיו, לפני שאתם, מי שדתי, אחרי שאתם אומרים קריאת שמע על המיטה, לומר לעצמכם, מחר יהיה לי יום נהדר, מחר יהיה לי יום נהדר, מחר יהיה לי יום נהדר. במקרה הזה מדברים על העתיד. מחר יהיה לי יום נהדר, עכשיו מה שיקרה, מחר בלילה, בערב, לפני שאתם הולכים לישון, תיזכרו ותראו שהיה לכם יום נהדר. ומה שקורה, אפילו היה לכם אותו יום שהיה כמקו וכו. אבל המוח יזכיר לכם את הדברים הטובים שקרו במשך היום. כי לרוב קוראים דברים, אנחנו לא כך חושבים עליהם, לא זוכרים אותם. אז אם אתה אומר לעצמך, הולך להיות... ובשיעור הבא נלמד לכם איך לסגור את המוח השמאלי, איך להביא את זה למצב שאפשר להכניס מסרים חיוביים שאתם רוצים לתוך המוח הימני. תודה רבה לכם, להתראות בשיעור הבא.